sotto un manto di stelle, Roma bella mi appare, solitario il mio cuore, disilluso d'amor, vuol nell'ombra cantar. טוב, החלטנו ללמד אתכם לעשות פסטה איטלקית קלאסית, כמו שעושים אותה באיטליה. מתחילים מהמנה הראשונה שמלמדים, והיא בסיסית מאוד, אגליו, אוליו ופפרונצ'ינו, שזה אומר שום, פלפל ושמן, ואפשר גם פפריקה אפקט. אז לפני שמתחילים כל בישול של פסטה, זה קלאסי לקחת סיר של מים רותחים ולניח אותו על האש מיד, ואם לוקחים מים רותחים חוסכים עוד יותר זמן, ואחר כך מתחילים לעשות את הרוטב. קודם כל לוקחים את השום, חותכים אותו לחתיכות קטנות, כי מה שיפה במנה הזאת שכשמגישים אותה צריכים לראות את החתיכות של השום, שהם במחוות מקבלים צבע קצת ורוד חום. נא להיזהר לא לשרוף, כי הטעם משתנה. זהו, בגודל כזה בערך, קטנים כאלה. הנה, השום שלנו חתוך לחתיכות, לוקחים סיר. אני מעדיף להשתמש בסיר קצת גבוה, ואני אסביר לכם גם למה. שם בו שמן, אני משתמש בשמן של הבית, הבית שלי. מכסה את המחבת ואז שם את כל השום. זה נראה לכם קצת הרבה, זה 8 שני שום, ואז על האש, דבר ראשון השום לבד עם שום דבר אחר, כדי לשלוט על הצבע שלו. בזמן הזה אני חותך קצת פלפלים גם טריים, שזה נותן קצת חיים למנה. אפשר, אם לא רוצים יותר מדי חריף, כדאי להוריד את הגרעינים. שתדעו לכם שהפלפל, הגרעינים עושים את החריפות. אפשר להוריד את זה, או לשים את זה לפי הטעם. מומלץ להשתמש בפלפלים יבשים כאלה, וליתר ביטחון, כדי שיצא ממש חריף, כדאי להשתמש בקטנים האלה, שהם, כששוברים אותם בתוך הרוטב, נותנים בטוח את הטעם. אז 7-8 של אלה, אחד כזה, ו2 טריים כאלה, נותנים ארומה נוספת. ככל שמערבבים אותו חומר מכל מיני מוצאות שונות, הארומה של המנה תהיה יותר מעניינת. ברגע שהשום הופך להיות קצת ורוד, אנחנו מורידים אותו מהאש, והוא מוכן לתערובת. אני זורק את הפלפלים, וגם את הפלפל הקשיח והיבש, והרבה מהקטנים האלה שנותנים את החריפות. ואז אני מוסיף גם קצת פפריקה אדומה, שתיתן קצת צבע וגם טעם. ככל שמערבבים הרבה פלפלים ביחד, הטעם יהיה יותר טעים. אני ממליץ, בכל הרוטבים שתעשו, תשימו תמיד טיפה של סוכר. במים שהתחילו לרתוח, אני מוסיף 2 כפיות מלח מלאים. הסיר צריך להיות מלא במים ב3/4, כמו שאתם רואים. אנחנו בחרנו לעשות את זה עם ורמיצ'לי, שזה ספגטי יותר רבים. חובה אחרי 2 דקות לערבב את הפסטה עם מזלג ימינה ושמאלה, כדי שלא יהיו גושים. זה חשוב נורא לדעת שכשמבשלים פסטה, בדרך כלל על קופסאות כתוב מספר דקות של בישול. אל תתייחסו אליהם בכלל, זה שקר אחד גדול. תורידו מטעם לפחות 50%. פה כתוב לדוגמה 8 דקות. אם אנחנו הולכים על 8 דקות, הפסדנו את הפסטה. בעיקר כי אנחנו עושים מנטקטורה, שזה בישול חוזר בתוך הרוטב.
עכשיו אני הולך להוריד את הפסטה כי היא כבר מבושלת בעיניי. היא קשה, אבל אני עושה ככה, לוקח אחד. בדרך כלל כשזה מבושל מדי זה ישר מדי. קצת עקום זה בסדר. מעולה. ואז לקחת את זה, לשפוך את זה, להוריד את המים ולשפוך בסיר. לזה קוראים מנטקטורה, מערבבים יחד עם הסיר על האש כדי שיספוג את הטעם. לוקחים קצת פטרוזיליה קצוצה, קטנה, מערבבים אותה בתוך הרוטב קצת, ואז מערבבים אותה עם הפסטה, שתצא ככה. זהו, המנה מוכנה כמעט להגשה. פסטה מוכנה, נשפוך אותה לתוך פירופילה, מגש כזה, וזה יפה, נגיש אותה ככה, ואז זה נורא חשוב לראות כמה עלים ככה. נעשה את המנה, לוקחים אותה ככה, כדי שיהיה יפה גם למעלה. המנה הקלאסית האיטלקית היא קטנה, לא גדולה, כמו שעושים בישראל. ועכשיו גילי, תטעם בשבילנו ותגיד אם זה טעים או לא. בבקשה. איך לסובב מזלג עם ספגטו. גם את זה צריכים ללמוד. יאללה, נו. איך זה? חריף? נכון? חריף. אבל טעים. בסדר. אז אני גם מנצל את זה ולוקח ביס. ונראה מה קורה. עושה חשק לחיות, באמת, נו. השמן זית מהמם, ומגישים את כל הטעמים של הפלפלים למיניהם. ממש טעים, כל הכבוד. יצא לנו. Sotto un manto di stelle Roma bella mi appare Solitario il mio cuore disilluso d'amor Vuol nell'ombra cantar Una muta fontana E un balcone